של הרב מרדכי ציון. כי זה כבר הספר ה-12 שהוא כותב, והוא לא מפסיק. וכיוון שיש בעיה הלכתית, מהי הבעיה? מי שלומד את הספרים שלו, נגיד הספר האחרון, שו"ת השואל, חלק ג', נהנה. אז אם מי שלומד תורה נהנה, אז זה נקרא לא לשמה. כי צריך ללמוד תורה מפני שרוצים לעבוד את השם, ולא כדי להנות. וכיוון שהוא נהנה, כי השאלות מעניינות והתשובות מעניינות, אז יש שאלה הלכתית. ככה מעלה השאלה הזאת בעל אבני נזר בפתיחה לספרו, עגלי טל, שיש שטוענים ככה, אבל הוא דוחה את הטענה, כי הוא אומר, כתוב בספר הזוהר, שמי ש... לומד תורה ושמח, זה דוחה את היצר הרע. זה מפרנס את היצר הטוב. אם זה מפרנס את היצר הטוב, אז לא יכול להיות שזה לא בסדר. ולכן הוא מכריע שאם אדם לומד תורה רק כדי ליהנות, זה לא נשמע. אבל אם הוא לומד תורה מאהבת התורה, והוא גם נהנה, זה נקרא לשמה. וגם בספר אורות התורה זה כתוב. אותו עיקרון. ללמוד רק מתוך סקרנות אינטלקטואלית, זה לא לשמה. ללמוד מאהבת השם. אבל פיקודי השם ישרים מסמכי לב, זה נקרא לשמה. העיקר הוא עבודת השם. אפילו כתוב, אין אדם לומד תורה, אלא במקום שליבו חפץ. זה כתוב פעמיים בגמרא. מקום שליבו חפץ, הספר שלי בו חפץ, מקום שלי בו חפץ, השיעור שלי בו חפץ. למה צריך שיהיה חפץ? כמו שאומר עגלי טל, זה חודר ליצר הטוב, זה חודר לאישיות. אדם שמח, מזדהה עם הדברים. כל המצוות זה ככה. עושים את המצוות כמחויבים, אבל אם אדם שמח בעשיית המצווה, זה מעלה נוספת, אבל בזה יש חילוק. מה זה שמחה של מצווה? אפשר להבין ששמחה של מצווה הוא אוכל מצה וזה טעים, אז הוא שמח. הוא אוכל בשבת וזה טעים. הוא לובש טלית וזה יפה. זה לא הנאה אסתטית.
זה לא ההגדרה המדויקת. ההגדרה המדויקת בסוף הלכות סוכה ולולב, הוא שמח שהוא עשה מצווה. הוא שמח שהוא עשה רצון השם. זה שמחה של מצווה. ולפעמים המצווה היא לא נעימה, אומר שם המגיד משנה. הוא טובל תחת הקרח. זה כואב, אבל הוא שמח שהוא עשה רצון השם. אבל אם הוא טובל וזה חם ונעים, זה לא נקרא שמחה של מצווה. זה שמחה רגילה, כשרה. אותה שמחה יש לו אם הוא טובל במקווה או שהוא הולך לשחות. אין הבדל. זה שמחה כשרה. זה לא שמחה של מצווה. אבל בלימוד תורה, לפי זה, שמחה של מצווה זה אם הוא שמח שהוא למד תורה. ולא שהוא שמח כי זה מעניין. תשובה, לימוד תורה זה שונה מכל התורה כולה. יוצא שיש לו שתי שמחות כשהוא לומד תורה. יש לו שמחה כי הוא עשה רצון השם, יש לו שמחה כי זה מעניין. וגם השמחה כי זה מעניין, זה חלק משמחה של מצווה. מה שאין כן, בשאר מצוות. הוא מוכיח את זה. שהמודר הנאה מחברו, אסור לו לטבול במקווה של חברו. אבל זה מצווה, מצוות לבנות ניתנו. מותר לו לטבול. אבל אסור לו לטבול בקיץ במקווה קר, ובחורף במקווה חם. כי אז הוא נהנה מעצם המים. אלא לקבול בחורף במקווה קר, ובקיץ במקווה חם. מותר. אבל הוא נהנה. הוא שמח שהוא קיים מצווה. מה לי שמח מהמים החמים? מה לי שמח שהוא קיים מצווה? השמחה שהוא קיים מצווה, היא לא נחשבת שמחה, הנאה, אסורה. מצוות, לאו ליהנות, ניתנו. אבל, הוא לא יכול ללמוד תורה מחברו. למה לא? כי הוא שמח. אבל הוא שמח כי הוא מקיים מצווה. זה לא בעיה, אלא הוא שמח מעצם הדברים שהוא לומד. וזה חלק מהמצווה. הרב ז"ל כותב בעדר היקר, שלימוד אמונה, באופן טבעי הוא יותר משמח מלימוד הלכה. אבל כיוון שאנשים בדורות לא למדו אמונה, אז חיפשו את ההנאה הגדולה בלימוד גמרא. זה אחת מהסיבות של שיטת הפלפול של רבי יעקב פולק ושל רבי שלום שכנה, ראש ישיבת לובלין. וזה בסדר גמור. רק הביקורת הייתה שלפעמים הגזימו.
הדבר הכי טוב שבעולם. אסור להגזים. הירבוב, לשמה ולא לשמה, הוא עדיין נקרא לשמה. תשובת רבינו מנוח, בשולחן ערוך. אני מוכר תפילין, אני נוסע ממקום למקום, מוכר תפילין. כי לאנשים אין תפילין. פעם אנשים ירא שמיים לא הניחו תפילין. למה? לא יודע. חשבו שזה חומרה. כך כותב הסמג, מצוות עשה ג' אהבת השם. והוא הסביר, לא, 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 זה דין, זה לא חומרה לצדיקים. אבל ככה השתרש. והוא הלך ולימד והסביר והלך, ובגלל זה הוא אומר, היה לו נס. אדם, אם כן מתרוצץ, מוכר תפילין. אבל הוא מתפרנס מזה. זה נקרא, לשמה או לא? נפקא מינה פטור מתפילה, וזה, זה נקרא לשמה. מסכת פסחים. למה חמי טבריה הם לא בירושלים? חמי טבריה זה נס. עכשיו יש נס בכל ברז בגלל הדוד. אבל במה היה דוד? לייצר לחמם ולחמם ולחמם. איזה עבודה קשה זה היה. והנה חמי טבריה זה חם. נס. נס היה מתאים שיהיה בירושלים. ולא בטבריה. מה זה טבריה? אומרת הגמרא, שאדם לא יגיד, לו באתי לירושלים, רק בשביל חמי טבריה, היה כדאי. לא. צריך לבוא לירושלים כי זה קדוש. אם הוא בא, אומר, אני בא לירושלים, הוא בתה הזדמנות, היו מים חמים, זה בסדר. אבל פה הוא אומר, לו באתי לירושלים, רק בשביל חמי טבריה, זה לא טוב. רק בשביל המים החמים. אבל אם הוא בא לירושלים כי זה קדוש, וגם מים חמים, זה מותר. אבל אדם עלול לומר ככה, לכן זה בטבריה. למה, אגב, ההורים שלי, גם הסבא סבתא, הם גרו על יד תחנת קמח. ומנגנון הקירור של תחנת הקרעה, כי זה מתחמם, הברזל, הכל הכל, על ידי מים. זאת אומרת, היא הופעלה על ידי זרם הנהר, וגם מערכת הקירור על ידי המים. ויוצא שיצאו מים חמים. היו הולכים עם דליים, ומביאים הביתה דליים של מים חמים. וזה היה נס. אז למה לא היה נס כזה פה בירושלים? שלא יגידו. למה פירות גינוסר הם לא בירושלים? פירות גינוסר הם כאלה טעימים. גינוסר זה אקלים סובטרופי. בארץ ישראל יש כל האקלימים שבעולם. זאת הארץ הכי טובה על פני כל כדור הארץ. איפה זה כתוב? מורה נבוכים. אתה רוצה לחלוק על מורה נבוכים? בבקשה. קודם תקרא כל מורה נבוכים, אחר כך נראה אותך. הוא אומר, זה המקום הכי טוב בעולם. לא קר מדי, לא חם מדי. נכון, עכשיו יש סערה בפלורידה, נכון? הוריקן. פה יש הוריקן? לא. הם
מהם קצת רוח. כן, זה המקום הכי טוב על פני כל כדור הארץ. וכמובן, הכי טוב בארץ זה ירושלים, עדיין. המקלים הכי טוב. ובירושלים, האקלים הכי טוב, ישיבת עטרת ירושלים. זה בדוק. ובירושלים, ובישיבה, המקום הכי טוב באולם, זה כבר שנוי במחלוקת. על כל פנים, פירות גינוסר, אבל אמרת שפירות גינוסר זה מיוחד. פירות גינוסר זה מיוחד בגינוסר. אבל יש לא כל הפירות צומחות בגינוסר. יש פירות שצריכים אקלים קר, כמו איפה שאני גר. אז יש גודגדנים. אין שם גודגדנים. צריך מכת קור בחורף. אז יש כל הפירות של כל העולם בארץ ישראל. זה המקום הכי טוב בעולם. למה הפירות גינוסר הם לא בירושלים? שלא יגיד אדם, לו באתי לירושלים רק בשביל פירות האלה, היה כדאי. לא, אז זה לא לשמע. אבל אם הוא אומר, אני באתי לירושלים וגם היו לי פירות, אז זה בסדר. אגב, הפירות, למשל באמריקה, כל הפירות יש להם אותו טעם, טעם קרטון. אני לא יודע איך הם עושים את זה. זה חסר טעם. זה קרטון. ופה הפירות כל כך טובים. אי אפשר לתאר. ויש לך כל הפירות שבעולם. כתוב, לתת לך את הארצות האל, לא את הארץ, ארצות. חז"ל אומרים, ארץ שהיא כמה ארצות. אתה רוצה סוב טרופי, גינוסר. אתה רוצה להזיע כמו בקליפורניה, תל אביב. אתה רוצה כמו מדבר הגובי, נגב. אתה רוצה אלפים, חרמון. יש לך כל האקלימים במקום הקטן הזה. כי כל שבט הוא מיוחד. כל שבט הוא כמו עם. אז הוא צריך את האקלים שלו. המלבי"ם אומר, לא, לא כל שבט הוא עם. כל יהודי הוא עם. כלומר, גרים פה 7 מיליון עמים. אתם מבינים למה יש ויכוחים? ולבדי אין כל כך הרבה. אז יש פה כל האקלימים. נזכרתי על הבננות. סיפר לי אחד, היה רב פיקוד צפון. הרב בן מאיר. רב יהושע בן מאיר. הוא בדק. קשרו את הפירות. הכל תנובה, מפרישה, הכל הכל, חוץ מבננות של מושבה כנרת. הרב מפריש. טוב, אלך לבדוק. חשב, מה זה כבר רב של מושבה חילונית? ודאי, אחד כזה, לייט. אומר, הגעתי לשם, ראיתי את הרב, התעלפתי. כזה. פנים של צדיק עליון, תלמיד חכם, לומד גמרא. אמרתי לו, בננות? הוא אמר, הוא מפריש בגלל שהירדן זז. זה נקרא במשנה, הירדן שלקח מזה ונתן לזה. וכיוון שהירדן הוא הגבול של מצוות תלויות בארץ, יוצא שלפי תנועות הירדן, החיוב משתנה לגבי הבננות. יוצא שהוא מפריש לא על כל הבננות, אלא על כל שיח בננה לחוד. כי אי אפשר לדעת. אז הוא אמר לו, אם כן כבודו אומר, זה בסדר. כשהוא אמר את זה, הרב נפל על הרצפה והתעלף.
ניסה להעיר אותו, לא הצליח, רץ לג'יפ, הביא חומר צבאי בשביל מי שמתעלף, התעורר. לבן כסיד, הוא אמר, אל יגיד לי לעולם כבודו, רק לקדוש ברוך הוא אומרים כבודו. אמר אותו רב, מאז פגשתי הרבה רבנים שהתעלפו בגלל שלא אמרו להם כבודו, אבל שהתעלפו, יאמרו להם כבודו, זה לא פגשתי מאז. אם כן, בגלל חיבת ארץ ישראל החלפתי נושא, אבל הנושא היה, כמו שאמרנו, מעורבב לשמה ולא לשמה. מעורבב לשמה ולא לשמה, זה עדיין נקרא לשמה. העיקר שאדם לומד לשמה. ולכן, מתורצים הספרים של הרב מרדכי ציון, מותר לקרוא. 10% בשבילי. מה? אז זה ספרי התחבא. 10, אם זה 10%, זה דבר תורה, לא לשמה. לא, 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 זה לשמה. גם קצת. אם כן, אפשר לקרוא, אף על פי שקוראים, נהנים מאוד. אבל אפשר להחמיר ולקרוא רק בשבת. כי שבת, מצווה, ליהנות, אפשר לקרוא בשבת. ומכאן, לעורר תלמידים לכתיבה. איך אומר הרב קוק? הנשק המודרני, העת. זה הנשק. גם הדיבור, אבל יותר העת. דיבור, שומעים, לא שומעים, שוכחים, מה זה, מה זה. מה שכתוב, פועל, חודר, וגם כמה אדם כבר יכול לדבר, יכול לדבר. אני כותב מאמר, כמה אמרת בפייסבוק, מסתכלים? פייסבוק מאמר. 8,000. איפה אני נותן שיעור ל-8,000 אנשים? אמנם פה כל תלמיד הוא שווה מיליון, אבל לא יודעים בעם ישראל. אז זה הנשק, העת. הנזיר היה אומר, קנה לך חבר. הקנה, כותבים עם קנה. זה החבר שלך. זה הנשק. הוא קורא, הספרות, פליטת בית סופריהם, הכוח של הכתיבה. יש אומרים, זה היה בזמן הרב קוק, עכשיו יש אינטרנט, לא נכון. גם עכשיו, כוח הכתיבה הוא עצום. אז צריך להתרגל לכתוב. קודם אדם כותב לעצמו, רעיונות שיש לו, רעיונות שהוא שומע מאחרים, מנסח יפה, ולאט לאט הוא מתרגל. זה, פייסבוק זה 9,000, וברשת זה יותר. כמה זה ברשת? 80,000, הרבה. צריך להתרגל, לכתוב. זה חשוב מאוד. שמה תאמרו, אני לא מוכשר לכתוב. שטויות. אתה לא מוכשר, מוכשר לכתוב איזה יצירה כמו שייקספיר. וגם אין צורך. הוא כבר כתב וגם כתב שטויות. אבל לכתוב דברי תורה יפים, מסודרים, מעניינים. כל אחד יכול ללמוד את זה, לסגל לעצמו. ללמוד את המקצוע הזה. לאט, בהדרגה. זה לא יכתוב בסגנון ספרות יפה, ספרותי,
שירים, עם חרוזים, זה לא כל אחד. אבל דברי עיון, שהעיקר זה התוכן, זה כל אחד יכול. בספרות יש ארבע מאפיינים. התוכן, הסגנון, הרקע, המתח. הסגנון לא מעניין אותנו. כמובן, זה צריך לכתוב בעברית נכונה, אבל הסגנון. מה שמעניין אותנו זה התוכן. מה זה הרקע? הרקע, הכוונה, זה נושא שמעניין אותי. הוא כותב תשובה, הנה, תלמיד שבר את הכוס בישיבה תיכונית, וזה, מישהו דרך על הכוס, פצע את הרגל. זה מעניין אותי, כי אני תלמיד, או הייתי תלמיד. או החלוצים, או, זה מעניין אותי. זה נקרא רקע. על עניינים, על מה שמדברים, זה קרוב לי. או היום, או היה, וכן הלאה. ויש המתח. אז יש כמו שיש סיפורי משטרה, איך זה נקרא? סיפורי מתח. מי גנב את האוצר של המלכה על הספינה? על עזה. שרלוק הולמס. זה מי גנב? אף אחד לא גנב, הוא המציא את הכל. אבל, אז זה מתח. זה דבר מלאכותי. אבל לפעמים דנים בנושאים שיש מתח בזה. בגמרא, השאלה היא נוקבת. אז אם אפשר, כמו שאומרים, יש סתירה ברמב״ם. מתח. או מתח, אסור לקרוא את הספרים של הרב מרדכי ציון. מתח, מתח. אז אפשר להכניס את הגורם של מתח. אבל העיקר זה התוכן. כי לפעמים יש שכותבים כל כך יפה, וזה שובה את הלב, ואחר כך אתה מסתכל, מה הוא אמר? מה הוא אמר? כלום. כלום. אבל הוא אמר את זה יפה. כל כך יפה, שזה שובה את הלב. אבל הוא לא אמר כלום. לכן העיקר, בעינינו, זה התוכן. ולא המתח. אפשר טיפה המתח. אבל זה לא רומן מתח מהתחלה עד הסוף, מי גנב את זה. אבל פי שהיה רב אחד, שכחתי שמו. הרב, שכחתי. שהוא כתב סיפורי מתח. הוא כתב את הסיפור המפורסם, עלילות הגולם מפראג. ראיתם פעם? זה הכל המצאות. הוא המציא את הכל. אבל זה מותח. רוזנברג. הרב יהודה יודל רוזנברג. הוא גם כתב קור המבחן. שאלות על סמיכה לרבנות, הלכות כשרות. גם זה מתח. מה הדין אם נפל המזלג? מה הדין, מה הדין? מה, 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 מה? אז הוא כתב סיפורים של על הגולם מפראג. שלא היו ולא נבראו, הוא המציא את הכל. אבל זה בשביל להכניס יראת שמיים. הוא כתב סיפור על האורים ותומים, מי גנב את האורים ותומים של הכהן הגדול. אף אחד לא גנב אורים ותומים של הכהן הגדול. המציא סיפור שלם. שהם מצאו במוזיאון, האורים ותומים. לא, לא, לא אורים ותומים. אבני החושן. מצאו את אבני החושן ומישהו גנב אותו, עלילה עצומה מלאה יראת שמיים. הוא העתיק את זה משרלוק הולמס. לא יודע איזה סיפור, אבל ככה שם כתוב.
זה מתח עלילתי, משהו. זה לא היה ולא נברא, וזה לא נמצא באף מוזיאון, וכו'. אז אפשר גם מתח, קצת מתח. כן, מי רצה לשאול? האם צריך להיכנס לרשתות חברתיות כדי להפיץ דברי תורה? צריך להפיץ דברי תורה בכל העולם, בכל הארץ, בכל המקומות. כמובן, לא באיזה עיתון תועבה, אבל במקומות רגילים צריך תורה כדכתיב. ישיבות נקים בכל מקום. תכניס שם. מקום הזה, כן, שיבות נקים בכל מקום. כל מקום צריך להפיץ תורה. לא מקום מושרת, ולא שיגידו אתה נותן הכשר, זה משהו אחר. אבל זה דברים צדדיים, באופן עקרוני. צריך להכניס תורה בכל המקומות שבעולם. בכל האומה הישראלית, זה הצלה של האומה, לימוד תורה. יש גם רשתות כשרות, ואם לא, תקים. כן. המומחים אומרים שרשתות חברתיות לא עושות טוב למוח האנושי. נכון. עצם פרסום הדברים שם לא בא לומר שהנה תראו, בעמדי ישיבה תומכים ברעיון הזה? הרשתות החברתיות מזיקות, כי זה הכל שטחי. זה שטחי ודל ולא שווה ומלא עלבונות ושטויות. לכן, צריך לסדר שם דברים טובים, רציניים וכולו. אף אחד לא חושב שזה ניתן, זה נקרא מתן לגיטימציה. יודעים שזה שטויות. מדי פעם תכתוב. זה שטויות, כל הרשת הזאת, פרוט זאת, אני כותב. כן. לגבי הסיפור של הרשתות החברתיות, אני חושב. אבני החושן. שאלה קצת גדולית, זה נכון שה... אגב, הרב יהושע בן מאיר, הוא הנכד של הרב יהודה רוזנברג. איך זה יוצא, רוזנברג בן מאיר? כי אביו קראו לו... מאיר. טוב, אני לא זוכר. טוב, נו מה? אבני החושן. זה נכון שכלי המקדש נמצאים במרתף של הוותיקן. סיפורים. אנחנו לא יודעים, אף אחד לא יודע מה נמצא בוותיקן, אז יש אנשים אומרים, הייתי במרתף של הוותיקן, וראיתי כלי המקדש. בינתיים לא יודעים איפה זה. מה בהירו לא יודעים איפה זה? שלמה המלך, הוא חפר מחילות תחת הר הבית, ושם יחביא את הכל. וכלי המשכן שהרומאים לקחו, היו זיופים. שמו בכוונה זיופים כדי שיקרו את זה. כלי המשכן הם מתחת הר הבית. אז אולי הערבים חפרו תחת הר הבית ומצאו. הערבים יותר חרמים משלמה המלך. מסולימן? מה זה הבא זה? תסמוך על שלמה המלך, שיחביא את זה טוב טוב, אף אחד לא ימצא. עד שיבוא הזמן, נחפש ונמצא את כל כלי המקדש, את כל, ואת המן, צנצן את המן, הכל נמצא. שיבוא הזמן, סמוך על סולימן המלך. כן, שאלה אחרונה. לא, זה שטויות. זה הבל הבלים. מה? זה לא? זה לא דבר רע. זה רע. הלב, הספרים האלה, זה גם מלא כישוף. כישוף זה סוד רייטה. ב'
זה שקרים כל הדברים האלה. גם ככה האדם הוא חולה דמיון. לא צריך לחזק את זה. זה מעליב את היצר הרע של הדמיון. כאילו צריך לעזור לו. אדם חולה דמיונות. אז ילד קטן, אני עוד לא בא בטענות. יושב על קרטון ועושה אני נהג כבאית. אז אל תגיד לו, שקרן, סתירה. אז אוהב אותו, הוא קטן. אבל לאט לאט, צריך להוציא אותו מזה. חתו חי בדמיונות. ראיתי ספר אנגלי, דובי דוב. שכחתי שם הזה. דובי דוב נכנס הביתה. עם קרטון על הראש. ושני קפיצים. אומרת לו, אמא, מה זה? קסדת חלל. ומה אתה עושה עם קסדת החלל? אני טס לירח. אז, אבל תחזור מהר, כי המרק יתקרר. הוא יוצא החוצה, עולה על גב שושית, עוצם עיניו, קופץ, נוחת על הטוסיק, אני על הירח. איך זה דומה לכדור הארץ? הנה בית שדומה לבית שלנו. נכנס לבית, אומרת לו עם הדוב, שלום. מאיפה אתה בא? אני בא מכדור הארץ. יוצא טוב, כי הילד שלי, הוא הלך לירח והשאיר את המרק שלו. חבל, אז אולי אתה רוצה לאכול את המרק שלו. אז הוא מתקרבל ואומר, אמא, אל תשגעי אותי, אני הילד שלך. גאוני, הבן אדם הזה, גאוני. כלומר, מתהלך עם הדמיון של הילד, הוא בעדינות, מוציא אותו משם. זה מסוכן, דמיון. היה אחד שדמיין. שאם ניסוג ונגרש כל היהודים מגוש קטיף, יש שלום. הוא דמיין. מטורף. אבל לא רק הוא דמיין, רובם היושב בציון דמיין. אבל זה בזול, כי סך הכל גירשו 10,000 אנשים. אבל יש אחר שדמיין, שאם ניתן לגרמנים, את אזור הסודטים, שזה אזור של צ'כוסלובקיה, בגלל שיש שם 700,000 גרמנים, זה יחסוך מלחמת העולם השנייה, הוא לא דמיין טוב. נהרגו 56 מיליון בגלל הדמיונות שלו. אז יצאנו פה בזול. וזה צ'מברליין, ראש ממשלת אנגליה, ירד מן המטוס, עם הסכם השלום עם הגרמנים, I bring you peace, אמר צ'רצ'יל, you bring a piece of paper. וחודשיים אחר כך הגרמנים פלשו לצ'כוסלובקיה. ועוד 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 ועוד. דמיונות, חולניים, הערבים, הם חיים מדמיונות. שארץ ישראל זה שלהם. איך זה שלכם? איך, איך? לפני בית דנון יש אחד, הוא מוכר מטבעות. פעם הסתכלתי מטבע, וכתוב פלסטין. הוא אומר, אתה רואה שהיה פה פלסטין? הבריטים מרושעים כתבו פלסטין. ולא הייתה פה מדינת פלסטין. זה דמיונות. חיים מדמיונות, הרמב״ם לוחם נגד קטמות קלמין, קטה מדברים, חיים מדמיונות. סיפורי ג'וחה. ג'וחה, הוא מפריע בבית. אומרת לו אביו, אוסקוט, די, די, אוסקוט. אבל הוא מפציר להפריע, אומר לו, רוח מינון, שם, שם מחלקים משמשים. אז הוא רץ להביא לקחת משמשים. אומר האבא, גם אני רוצה משמשים, אז גם הוא רץ.
זה ציפורי ג'וחה. זה ילד כזה מצחיק. אז לכן, לא צריך לפרנס את הראש עם דמיונות. זה מאוד מסוכן. אז יש דברים מופלאים בתנ"ך, כמו ניסים, קרית ים סוף, וכו' וכו'. זה נכון, יש ניסים. אבל רוב התנ"ך הוא לא ניסים. כמה ניסים מסופרים בתורה על אברהם? אפס. יצחק, אפס. יעקב, אפס. יוסף, אפס. ניסים מעל הטבע, אפס. קריית ים סוף ודאי, ניס ניס, ניס עצמו. לכן זה לא טוב, הסיפורי דמיונות האלה. אז יש דמיונות סבירים. כן, הנסיר חמר ליהודים, בסדר, זה לא קרה, אבל זה דברים סבירים, אבל לא סיפורים. וסיפורים מופתיים על רבנים שרובם לא היו ולא נבראו. כל מי שסיפר סיפורים לרבי יחימוב וולוז'ין על מופתים של רבנים ביטל על המקום, חוץ מהגאון מווילנה. אמרו לו למה? הגאון מווילנה הוא ראוי לעשות מופתים. כל האחרים זה המצאות וזה לא קרה וזה שום דבר. מספרים על זה, על זה, הארי פוטר עם זקן ופאות. זה מסוכן הדמיון. הרמב״ם, מלחמה עצומה נגד הדמיון. אבל הנבואה בנויה על הדמיון. אבל זה דמיון אמת, שבנוי על שכל ועל דעת ועל מידות טובות. הרב קוק אומר, אל תפחד, אל תפחד. אם יש לך מידות טובות וחוכמה וצדקות, אל תפחד. אבל מי זה לא... הדמיון מוביל אותו רחוק. תראה מה יש. אני אוהב בחורה, יפה מאוד, והיא אוהבת אותי, נו תתחתנו. אבל אני לא דיברתי איתה. אז איך אתה יודע שהיא אוהבת אותה? רואים בעיניים שלה. אז מה אתה רוצה ממני? תדבר איתה, זה שידוך בשבילי. שלום, את רוצה שידוך? כן. רציתי להציע לך בחור. כן, מי? הבחור הזה. מי זה? זה? לא מכירה. הבנתם את העיקרון? דמיין. טוב. סיכום, אפשר לקרוא את הספרים של הרב מרדכי ציון.